חיידש טוב. שאנחנו מסתכלים בפרשתנו אחרי שכולם הכניסו את המטה שלהם בקדש הקדושים, מה קרה אחרי זה? יודעים שכל המטות נכנסו ויצאו בשלום, שום דבר השתנה. ארין הכהן, והנה מטה ארין פורח ויוצא ציס. היה כל תהליך של השקדים. למה שקדים? לשקט על דבריי. שקדים זה הכי מהיר שכל הפירות. ב-21 ימים. אבל עניין של שקדים זה ממש מהר מהר. בוודאי היה להם את המטות שקיבלו איזה הערה מהקדש הקדושים, אבל יצאו כמו שהיה לפני זה. אנחנו מסתכלים על כל ההשפעות שבאים מלמעלה ורוצים לדעת מה זה שקד על דבריי. כשיש השפעה מלמעלה זה כבר חסד. שום דבר רע לא יורד מלמעלה. הכל חסד מהקדוש ברוך הוא. אבל איך זה יורד? אנחנו יודעים שכבר היה החלטה והמשפט בראש השנה. לכל הצרכים של הבן אדם על כל השנה. ביום כיפור היה חתימה. והגות הקביטו בישן רבו. אז זה כבר מוסכם. אבל רואים, מיד אחרי יום כיפור, מתפללים עוד הפעם. רפאנו, ברך עלינו, הושיב שבתנו כבר אישנו, והוסם מנו יוג מנוחו, שיהיה לנו מנוחה. כל יום אנחנו צריכים לברך עוד הפעם, לבקש ברכות שישפיעו, שיושפיעו למטה. אז מה קורה? מה עושה ראש השנה? מה עושה כל השנה? שאנחנו מתפעלים עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם. שלוש הפעמים ביום, ראש חודש זה מוסיף, אין שם את השאלות הגשמיות, אבל שלושה פעמים בכל יום. מה זה עושה? אז מסתכלים בבן אדם רגיל, אפילו תלמיד חכם, או אפילו צדיק, שמסכימים בשכל שצריכים לעשות דבר טוב לאיש אחר, או לעשות מצוות, או לעשות שום דבר, אכילה או לינה או שתייה, ממש איזה שרוצה, שמוסכם בשכל, זה יכול להישאר בשכל ולא תעשה את זה בכלל. אותו דבר מהשפעה שכבר מוסכם למעלה, אבל יש דיונים. בכל מקרה יש דיונים. אם יכול לרדת ככה, אם יכול לרדת ככה, אם יכולים לרדת, יש דיונים. אבל יכול להישאר במלכות האצילות שמה וזהו. אחרי זה שרוצים לחשוב על הדבר שמוסכם בשכל,
אחרי זה מדברים, ועשייה זה כבר יכול להיות שנים עד שעושים את זה. עד שירד למטה, בגשמיות, שאתה עושה מצווה או עושה טובה על מישהו. אז רואים אותו דבר עם הקדוש ברוך הוא, יש דיונים. אולי הוא לא ראוי לזה, אולי הוא לא ראוי לזה. אז יש דיונים. עד שזה יורד למטה, ולא יודעים מה יקרה. כמו עצה הבעל שם טיב, שפעם גביר ביקש ברכה לילדים. הבעל שם טיב ראה שההשפעה שלו זה מצומצם. לא מצומצם לעשירות בגלל יש לו הכל מה שהוא צריך. אבל יש צמצומים. בעל שם טיב אמר, אתה לא יכול לקבל שתיים. או עשירות או ילדים. שתיים אתה לא יכול לקבל. אז אם אתה רוצה ילדים ממש, אתה צריך לוותר על עשירות. לחיות כמו אני. אז בוודאי הוא בחר ילדים. ילדים זה עשירות כפשוטו. אז רואים שאין... זה לא עניין שבוודאי מקבלים הכל. או מתי זה ירד. אז מתפעלים כל יום שלושה תפילות. אולי, אולי, זה ישפיע למטה כבר וזהו. ואם יכול להיות שיקבל אחוזים גם כן, ריביס, אם זה נמצא למעלה בשנים, אז אתה יכול כבר לקבל הכל, יותר ממה שהיה לפני זה, אני לא יודע, אבל בכל זאת מתפעלים כל יום. אבל זה בכל יום ימי חול. בשבת מקבלים מלמעלה יותר. ויש מנוחה בשבת. אז רואים שצריכים ממש ברכות של הקדוש ברוך הוא עד שירד למטה מטה. בגלל זה מתפעלים. לא יודעים מה יקרה עם כל הדיונים. למעלה, כמו הדיונים במחשבה, דיבור ומעשה, עד שזה יצא לפועל. אבל ביחס כהנים זה למעלה משטר שלוס. וזה עניין של רצון. מה זה רצון? אם יש לך תענוג מזה ורצון למשהו, אתה תוודע שזה יקרה. אם זה מוסכם בשכל, לא יודעים מה יקרה. אבל ברצון, אם יש לך רצון למשהו, אתה תוודא שזה יהיה. אותו דבר עם ביחס כהנים, זה מלמעלה משטר שלוס. ואיפה יורד את הברכה מלמעלה משטר שלוס וביחס כהנים? יורד עד מקום שצריכים לשמור מהמזיקים. וישמרך מן המזיקים. אז ביחס כהנים יורד, הברכה יורדת למטה מטה, בלי עיכוב. עד שאפילו שלא ראויים לברכה, מקבלים את הברכה ממש ממש למטה מטה. אז זה אותו דבר של רצון. אוקיי?
אז מה תשליים שהוא שוקד? שקדים הולכו, יצאו? אנחנו יודעים שהמשכן נעמד אחרי שמונה ימי המילואים, ענקים בירך את עם ישראל עם ברכת כהנים. שם ירד הכל גם כן. היה להם את המון, היה להם את הבר שמיליום, היה הכל. כל ההשפעות צריכים הם קיבלו מהברכת כהנים. למה צריכים מכה שוקת? אז כמו בשטר שיש ערעור עליו, ואחרי זה יש קיום של בזדין. וקיום של בזדין עושה שלא יהיה עירור על זה אחרי זה. אם יש קיום בזדין אחרי עירור, זה יותר נעלה. אותו דבר אחרי עירור של קרח וכל הדוסיה על הקונה, עכשיו הקדוש ברוך קיים את זה על ידי פרח מטה ארן והשקדים למוטב, שאפילו שמשהו רע הוא יכול להפוך את זה לטוב. אז זה עניין של קדושה יותר נעלה. אז בגלל זה יש מהירות יותר על ידי זה שהיה עירו לפני זה. והכלי לכל הברכות של הקהנים, אז ויוסים לכל שם צריך להיות שלם, שהכלי להחזיק את הברכה זה שלום. אז השלום האמיתי יהיה בבית המקדש השלישי, בגלל אחרי הערעור על בני ישראל כל זמן הגולוס, שנבנה בית המקדש השלישי, יהיה קיום נצחי. אז בעזרת השם, על ידי זה שאנחנו נהפוך את הרע לטוב, יהיה הטבע האמיתי בעגולה האמיתית והשלימה. אז בעזרת השם, התחלתה דגולה של ג' תמוז, יביא את הגולה בראש חודש תמוז, הגולה האמיתית והשלימה, אז שזה יהיה תקף מיד ממש נאו, והחודש הרביעי יהפיך לסוסין ולשמחה, ויהיה בניין בית המקדש, יום שמחה שזה הקודש ברוך הוא, זה בניין בית המקדש השלישי, שזה יהיה תקף מיד מהמשנה, יחי אדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד, יחי אדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד, יחי אדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד.